בכל דור ודור, עבודה יש את אברהם אבינו שלו. כל דור. ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים, אומרים חז"ל, עמד ושתלם בכל דור ודור. שתל את הקדוש ברוך הוא את הצדיקים בכל דור ודור, שהדור לא יהיה יתום, שהדור לא יהיה עני. לקח אברהם אבינו, שתל אותו בדור של אהבלים. לקח צדיק אחר, שתל אותו שם, שתל אותה, כדי שהם יחזיקו ויחזקו את דרך התורה והיראה. אתם יודעים כמה קשה. אתם יודעים כמה השבוע הזה היה. כל רגע חושך. ביום חושך, בלילה חושך על חושך. כמה יתמות. כמה אבל, כמה חורבן. כמה סבל. על מה? מה קרה? נפטר ישיש בגיל 93? הלוואי על כולם, אח שלי. מה? מי שמבין על מה מדובר, יודע שכאשר מדובר בארון אלוקים, שכאשר מדובר באדם שהיה מלאך, לא, הרבה יותר גדול ממלאך, מלאך נכנע לפניו. מלאך אין לו ניסיונות. אדם ששבר כל מיתוס של העולם הזה. אדם שלקח את העולם הזה והאביל אותו, שם אותו למטה ונתעלה והתעלית על כולנה. אדם שהצליח, רבותיי, לעסוק בתורה יותר, יותר ויותר ויותר משכל והבנת שכל אנוש, לא נתפס. אדם בן 93 שנפטר, שהצליח משעה 1:20 בצהריים, ביום שני ג' במר חשבן, תשע"ד, יום זה ייזכר לדורות עולם. הצליח להוציא מן הבית משעה 1:20 עד השעה 7:00, 6:00, יותר ממיליון בני אדם, הגרסה שלי, כי אני הייתי שם. מה שהתקשורת אמרה, 850, 950, זה אולי רק ליד המיטה. מי שראה את ירושלים, אותנו רבותיי, הגענו עם האוטובוסים, הורידו אותנו למעלה בעליות ליד שער הגיא, האוטובוסים חנו. הלכנו ברגל, מי שראה את העליות של ירושלים, נחילים של בני אדם, הכל שחור. שהגענו לירושלים בגמרי נאבדנו. אני הגעתי לירושלים, אפילו הייתי באזור של ההלוויה. הייתי 2 קילומטר בהלוויה, אפילו את הקול של הרמקולים לא שמעתי. אם הייתי מתקרב עוד טיפה, זה היה סכנת נפשות, הייתי מעך. מי לא היה שם? אתמול הייתי בבית של הרב. זאת הגן עלינו. הלכתי לנחם את האחים, נתנו לי להיכנס לתוך הבית. ישבתי עם האחים, דיברתי עם הרב יצחק. אני אגיד לכם, שמעתי שם סיפורים, עמדו לי האוזניים. אז בדיוק הגיע הרופא של הרב, הדוקטור, הפרופסור של הבית חולים, שטיפל ברב, הם כל כך הודו לו איזה הכרת הטוב, האחים, הבנים של הרב. אז הם שאלו אותו, היית בהלוויה? אתם יודעים מה הוא אמר? לא צריך לשאול, אדם בלי כיפה, בלי כלום. לא צריך לשאול אם הייתי בהלוויה, צריך לשאול מי לא היה בהלוויה, הוא אמר. אתם יודעים מה הוא אמר? אמר, אני לא ראיתי בחיים שלי ענק כזה. הוא היה אצלי בניתוח לב, לפני 7.5 שנים. ניתוח קשה. הוא התעורר מהניתוח עם אינפוזיה. הוא קם, לקח את הספר ואת הדף והתחיל לכתוב. אני אומר, מה אתה עושה? הוא אומר לי, אני כותב תשובה. תשובה? אנחנו לא יודעים לחזור הביתה. במצב כזה אתה לא רוצה כלום. אני כותב תשובה, הוא אומר לו. הוא אומר לי, היה אדם נוח לטיפול, אין דברים כאלה. הוא אומר, אצלנו בבית חולים, ביום, בהדסה, ביום שהייתה הלוויה, יש מלא רופאים בבית חולים. אנשים הגיעו לניתוחים, לתור. כל הרופאים לא היו בבית חולים, כולם הלכו להלוויה. אין תורים, אין כלום, ביטלו הכל. הוא אומר, לא כעסנו עליהם, הבנו אותם. כולם הרגישו את הרב בבית חולים. כל רופא שעובר אומר לי, פרופסור, מה שלום הרב? מה שלום הרב? מה שלום הרב? מה שלום הרב? שלושה שבועות בערך, יום לפני הושענא רבה, אתם זוכרים את היום שכולם התפללו לשלומו של הרב שבר חולה? נסעתי באוטו, אני שומע יהודי שמדבר ברדיו. אומר לשדרן, תקשיב טוב. אני הלכתי, אני אברך, ואני לקחתי איזה דירה, הזכרתי דירה באשדוד, ולא ידעתי מה עשיתי לעצמי, איזה צער. מאיפה לקחתי דירה, אני לא מבין בזה, בדיוק ליד דיסקוטק. וואו, קדחו לי את המוח. בלילה לא נותנים לישון, ואיזה קולות, ברקים, בר מינן, של שדים ורוחות. אומר, אני פתאום הלילה הזה, שומע את הדי-ג'יי, אומר ככה, רבותיי, שקט! חיבת המוזיקה, הרב שלנו חולה, שיר למעלות! אומר, כל המחרבטים שם, המעושנים האלה, צועקים, שיר למעלות, שעניין, הרים, יאי!
יש דברים כאלה, תגידו לי אתם. האבא של הדור, מי שידע מי זה היה הרב, כמה אדם היה בתוכו, כמה רגש, כמה חום, כמה אהבת הבריות. רבותיי, המפכ"ל דיבר ברדיו, אומר, רבותיי, הייתי, הרב היה מתקשר אליי, כל הזמן התעניין בחיילים, שואל אותי, תגיד לי, מה שלום החיילים? אם סיפרתי לו על חייל שנפטר, הוא היה בוכה בטלפון, והייתי נבוך, לא יודע מה לעשות, הוא בוכה, הוא בוכה. אנשים באים לרב הביתה, יושבים איתו, הוא בוכה איתם על הצרה שלהם. אין דברים כאלה. האהבה שלו, החום, הליטוף, ההתמדה בתורה זה משהו שלא נתפס. הייתי אצלו בבית, רבותיי, שמעתי על הספרים שיש לרב בבית. כשראיתי את זה, התעלפתי. רבותיי, אין קירות. זה 30,000 ספרים. זה 20 מסעיות לא יגמרו מה שיש שם. רבותיי, זה ספרים בלי סוף. ואת כל הספרים האלה הוא חרש וידע אותם בעל פה. יום אחד הגיע אליו, לא זוכר מי אמרו, איזה שר, שר המשפטים, לא יודע מי ישב איתו. אמר לו, כבוד הרב, תגיד, מה זה כל הספרים האלה? מה, אתה קורא בכולם? אמר לו, לא קורא, למדתי את כולם ואני יודע אותם. ואם אתה רוצה, תוציא איזה ספר שאתה רוצה, תגיד שורה ראשונה, אני ממשיך הלאה. איזה דף שאתה רוצה? הוא פתח, קרא שורה ראשונה, הרב המשיך לו את כל הדף. אמר לו, מה אתה אומר? רבותיי, מי שפתח פעם שולחן ערוך, יראה רק מחצית השקל, שערי תשובה, פתחי תשובה, יקבל קדחת, יגיד, מי יכול לזכור את כל זה? רבותיי, זה יושב, יודע הכל. שאומרים הכל זה הכל. אין כל רז לא אניס לאין פסקה אחת, קטנה, ולו הקטנה ביותר, שמישהו שהוא דילג עליה פעם. אין דברים כאלה. השבוע שמעתי את הרב בן עזרי, תקשיבו מה זה אהבת תורה, מה זה בן אדם, זה לא בן אדם, let den bar iniz, זה לא בן אדם. הרב בן עזרי סיפר שבליל תשעה באב, לפני 3 שנים, שהרב היה בן 90, אתם יודעים מה זה גיל 90? הרב היה בן 90, ליל תשעה באב. בבוקר בן עזרי מגיע לרב יום אחרי תשעה באב, נגמר תשעה באב, נהיה בוקר, מגיע לרב. אומר לו, הרב צריך להגיע לפה איזה רב אחד מכובד, חייב לדבר עם הרב. אמר לו, תעשה לי טובה. אין לי כוח, אני עייף, אני חייב ללכת לישון. כשהרב אומר, רוצה לישון זה, אומר לו, הרב, מה קרה? אמר לו, תראה, בתשעה באב, אסור לי ללמוד תורה, אז למדתי קצת. כשהרב אומר, למדתי קצת, זה 19 שעות. זה קצת. אז הייתי חייב להשלים מה שלא למדתי, אז למדתי אתמול כל הלילה, לא ישנתי, אז אני חייב ללכת לישון. טוב? בונו של עולם. אנחנו אחרי תשעה באב, שוכבים על המיטה, אני מת. ישב, למד עד הבוקר. בבוקר, טוב, אמר הרב הולך לישון. בצהריים הוא פגש את הרב שיטרית, זה שכותב ביחד עם הרב כל הזמן, כל התשובות, 20 שנה איתו, ראינו אותו אתמול שם, רבותיי, הוא לא מפסיק לבכות רגע. זה מבין, מבין. יש אנשים עד עכשיו, חילונים, דתיים, בוכים, בוכים, בלי הפסקה. זה אי אפשר לתפוס. הוא אומר, פגשתי אותו, אמרתי לו, הרב שיטרית, אתה יודע מה היה? הרב לא ישן כל הלילה, ובבוקר בא מישהו, רצה להתכנס, אז הוא לא נכנס, כי הרב הלך לישון. אמר לו, הלך לישון? איזה הלך לישון? בשעה 9 הוא התקשר אליי, אמר לי, בוא הנה, שיטרית, מהר לפה, צריך לכתוב הלכות. תשובות. ישב איתי עד 3. הוא לא ישן מהלילה, עד 3 בצהריים. מה היה אחרי זה? אני מאמין שהוא גם לא ישן. הוא לא אכפת לו משינה. אשתו הרבנית, עליה השלום, הרבנית מרגלית, סיפרה, שהייתה שולחת לו אוכל כל יום, הוא היה הולך לבית כנסת שושנים לדוד בירושלים, יושב לומד, רוצה שקט, לא אוף אחד, נכנס לבית כנסת, יושב לומד. שמה לו פרוסות אוכל לידו. הוא חוזר הביתה, עכשיו היא לא יודעת, הוא אכל, הוא לא אכל. היא שואלת אותו, הכל בסדר. עקבה אחריו, מעזרת נשים, מה היא רואה? הרב יושב, כותב, 2 חתולים לידו אוכלים לו את האוכל, והוא כותב, הוא לא שם לב. אמרה, אולי רק היום. רואה, אלה חתולים קבועים. כל יום באים, יודעים יש אוכל שם, אוכלים, הולכים. אין לו, הוא לא אוכל. מה לא אכלת? שכחתי. הוא שכח לאכול. רבותיי, זה לא נקלט. מי שלא מבין מה היה כאן, זה לא נקלט. לא היה דבר כזה דורות עולם. דעו לכם, דורות על גבי דורות. לא היה דבר כזה, לא הייתה מציאות כזאת של כזה מוח, של כזה עמל, של כזה עמקות.